אבל היום, היום אני מבקש לקרוא, אגב, לא להקריא, אתם יודעים שאומרים לקרוא בעברית, חשוב להקפיד על העברית, כשם שאנחנו מקפידים על התנך. אז אני עומד לקרוא את שאלת ראש הממשלה. לקרוא את שאלת ראש הממשלה או להקריא את שאלת ראש הממשלה? קוראים סיפור לילד לפני השינה או מקריאים לילד סיפור לפני השינה? הנה הפרטים. בתנ"ך עיקר עניינו של השורש קופרש א' הוא השמעת קול, בין בדוגמה ויקרא אליו מלאך אדוני מן השמיים, ובין בדוגמה ואחרי כן קרא את כל דברי התורה ברחב הקללה. במשנה קופרש א' מופיע כפועל גורם, הקריא בבינה נפעיל, ועיקרו אני גורם למישהו שישמיע קול, אני מסייע לו לומר את הדברים. למשל, מישהו חייב לומר משהו, אבל הוא אינו יודע לקרוא ולומר זאת, ולכן אני אומר את המילים והוא חוזר אחריי מילה במילה. עוד משמעות של לקרוא, אני מוציא את האדם ידי חובת אמירת הדברים, כאילו הוא עצמו אומר את הדברים, למשל כשאני מברך ברכה הוא מוציא מישהו ידי חובה. בעברית שלנו בהקריא חל שינוי מסוים במשמעות, מדובר בהשמעת קול של טקסט כתוב, ואין פה גרימה למישהו אחר להשמיע קול או להוציא את השומע ידי חובת השמעת קול. במשמעות הזו של עברית ימינו, האקדמיה ללשון ממליצה לצורה הקלאסית מהתנך, קרא. הוא קרא סיפור לילד, או הוא יקרא את שאלת ראש הממשלה. אף על פי שהיא אינה אוסרת את הצורה הקריא, הוא הקריא סיפור לילד, או הוא הקריא את שאלת ראש הממשלה.